אז שלום אנשים, כאן נועם, בערוץ שלי קוראים בסרטון חדש, סיקור המנגה של One Piece, צ'אפטר 1081, צ'אפטר כל כך מטורף, שאנחנו רואים את הסיבה שבגלל הקרוזן עזב את חיל הים, וגם אנחנו רואים מה קרה ללואו, ועד כמה חזק באמת בפו, אז בלי יותר מדי עיכובים, בואו נתחיל בצ'אפטר המטורף הזה. אז הצ'אפטר מתחיל בקאבר סטורי צבעוני, ואנחנו רואים את הצוות קורא הקש ישנים עם בועות צפות מעליהם, והשם של הצ'אפטר, הקפטן הספינה העשירי, קרוזן. והצ'אפטר מתחיל לכאן שהצ'אפטר הקודם נגמר, והספינה של גארפ נוחלת במרכז האי, ואנחנו רואים את כל האנשים שהם חלק מהצוות של בלק בירד, שהיו באותו מקום מחוסרי הכרה, ואנחנו רואים את כל הסביבה שהיא מתחילה להיות קפואה, וקובי ואיבארי רצים, ואז קרוזן מקפיא את איבארי, וקובי מנסה לעזור לה. ואז קרוזן הולך להתמודד עם גארפ, וקרוזן אומר לגארפ, האם תוכל להרוג את החניך מספר אחת לשעבר שלך, כדי להציל את הנוכחי שלך? והוא אומר, אני תמיד אהבתי איך שאתה עשית מה שאתה רוצה, ועכשיו אני עושה אותו דבר, בגלל זה אני עוקב אחרי טיץ'. וגארפ אומר, חשבתי שלימדתי אותך לחיות בהווה. ואז אנחנו מקבלים פלשבק של קרוזן ובלקבירד, וזה מתרחש שנה אחרי הקרב בין קרוזן והקיינו. והפלשבק מתחיל בכך שהצוות של בלקבירד מגיע לאי מסוים, והם רואים את קרוזן בתוך בר, ולפית לוחש לבלקבירד להרוג את קרוזן כדי לקחת פרי השטן שלו עבור אחד מאנשי הצוות. וקרוזן שומע את זה וכועס, והוא מוכן להילחם בבלקבירד והצוות שלו, אבל בלקבירד מתנצל על דבריו של לפית ומציע לקרוזן להצטרף אליו לצוות. ואז בלקבירד שואל את קרוזן על איש עם צלקת בוערת, כי לאותו אדם יש את הפונגליף האדום שמראה את הדרך ללאפטל. בנוסף לזה אנחנו רואים בפלשבג את איגר די סול, וקרוזן מחיש כל ידע שהוא ידע על האיש הזה, והוא אומר אולי זה אני האיש הזה, ברצינות הזיכרונות היחידים שלי על הפונגליפים הם באוארה, אם הייתי רואה פונגליף אדום הייתי זוכר. ואומרים לנו שהאיש עם הצלקת הבוערת רוכב על ספינה שחורה שיוצרת מערבולות בים, וכך הוא יכול להטביע את אויביו. אנחנו רואים צללית של הספינה בזמן שמדברים עליה, ושירי אומר אולי האיש עם הצלקת הבוערת עובד עם הממשל העולמית. ושירי הוא אומר, זה גם לא יהיה הפתעה אם ממשלת העולם תחזיק איתם פונגליף אדום אחד כדי למנוע מהפיראטים להגיע אל הוואן פיס. אני רוצה קצת לדבר על הפלשבק, ואנחנו רואים שקרוזן לא רוצה לחשוף מידע על הפונגליף או על האיש עם הצלקת הבוערת, כי אנחנו יודעים שהוא יודע שזה איגר די סול, כי אנחנו רואים את איגר בפלשבק של קרוזן. בנוסף לכל זה הוא אומר לגארפ שהוא סך הכל עוקב אחרי בלקבירד ולא רוצה להצטרף אליו. אז יש לנו סיכוי שאנחנו רואים שיתוף פעולה שלו ושל גארפ בתור איש סורד שהוא סך הכל הסתנן, כמו שאנחנו רואים עם אקס דרייק, ויש סיכוי שיהיה אותו דבר עם קרוזן, ולפי דעתי זה פחות או יותר מה שיהיה עם קרוזן או האוקיג'י במקרה הזה. והפלשבק נגמר ואנחנו חוזרים לקרב בין גארפ וקרוזן, וקרוזן משתמש בקרח שלו על גארפ ומשתמש בהתקפה כדור קרח, וזו אותה התקפה שקרוזן השתמש במלחמת מרינפורד, אבל גארפ שובר את הקרח די בקלות, ואז גארפ תופס את הראש של קרוזן ומשתמש בהתקפה בשם חור כחול, וגארפ אומר אלה שמתבלטים הם החלשים, וגארפ מרסק את גופו של קרוזן וקרוזן נופל על האדמה. ואנחנו עוברים לסוף הקרב בין לואו לבלקבירד, סוף סוף אחרי הרבה פרקים אנחנו סוף סוף רואים את זה, ואנחנו רואים את לואו מובס ובלקבירד מתנשף והוא יורק דם על פניו, ובלקבירד תוהה מה לעשות עם הכוח של הפרי סטן שלו, האם להשתמש בו או למכור את הפרי ולהרוויח מזה כסף. ובפו רואה מה קרה למפקד שלו, ולאחר מכן בפו לוקח תרופה שצ'ופר יצר עבור, והתרופה הזאת מאפשרת לו להיכנס לצורת הסולונג בלי הריח מלא, ובפו נראה כמו דוב מפלצת והוא תוקף את בלקבירד. ולפני שבלקבירד מספיק לגנוב ולהרוג את לואו, בפו לוקח את לואו לים, ואנחנו רואים את הצוללת שלו לפני שני פאנלים במנגה, מושמדת לגמרי, וקריין אומר הפיראט לואו והצוות שלו פיראטי הלב הופסו, וכך נגמר הצ'אפטר. אז סך הכל צ'אפטר מטורף לגמרי, ואני רוצה להגיד את דעתי ומה אני חושב שיקרה בצ'אפטר הבא. אז בצ'אפטר הזה אנחנו רואים את לואו והצוות שלו מובס לגמרי, ואני חושב שסיכוי שהספינה של בלקבירד שאנחנו רואים באגד זה בכלל ספינה גנובה שבפו גנב כדי למצוא את לופי כדי שהוא יעזור ללואו, כי אנחנו רואים שבפו ולואו הם השורדים היחידים מהצוות של פיראטי הלב, ואנחנו לא יודעים מה קרה להם, ויש סיכוי שהצוות שרד איכשהו, בשונה ממה שקרה לקיד,
כי אנחנו רואים שפשוט קיד פשוט נמחץ על ידי שאנקס, ופה אנחנו רואים צוות יחסית שקול כוחות, למרות שלפי דעתי הצוות שלו היה יותר יעיל בקרב הימי הזה, כי אנחנו רואים עד כמה הם באמת גרמו לדינמיקה משותפת בצורה יותר טובה מהצוות של בלקבירד בקרב ביניהם, אבל לפי דעתי היכולות של בלקבירד של הפרי שלו יותר מסוכנים מכל פרי, כי אנחנו יודעים שהוא יכול לבטל יכולות של פירות שטן, ולפי דעתי זה מה שקרה, שבפו הצליח בעזרת צורת הסולונג המיוחדת שלו להשתלט על ספינה שלמה של בלקבירד ולקחת אותה ולגנוב אותה, ולפי דעתי הספינה שאנחנו רואים באגד לפי דעתי זה זה, ואם אהבתם את הסיקור הזה ואתם אוהבים את One Piece ואתם אוהבים אנימה וכדומה, בבקשה תלחצו בלייק ובסאב, ואני מקווה שאתם שומעים טוב מאוד את הסרטון הזה, פשוט אני מיקרופון חדש ואני רציתי לנסות אותו בפעם הראשונה, וזה הכל היום ויאללה ביי.